אוי ויי, אוי ויי, אוי ויי, אוי ויי, אוי גוואלד. ניסיתם לשים סומק ונתקעתם עם כתם על הלחי? אוי גוואלד. בואו נלמד ביחד איך נעשה את זה נכון, ולא ניתקע עם הדבר הזה על הפנים. אז כדי להימנע מכתם של סומק כזה מוגזם על הלחי, בואו נעשה את זה בצורה נכונה. יש לי בסיס של מייקאפ, קונסילר, אני מתחילה בסומק רטוב, סומק רמי. מורידה חומר על היד, לוקחת מברשת, מטעינה טוב את המברשת עם החומר, מכניסה את החומר לתוך המברשת. האזור הראשון שאני אחלב את החומר בפנים, זה יהיה האזור שיקבל את הכי הרבה חומר, זאת אומרת שיהיה בו את הצבע הכי חזק, אז תבחרו את המקום הנכון. אני תמיד מתחילה כמה שיותר למעלה, כדי שלא פתאום פה באמצע הלחי יהיה לי גוש. ובתפיחות, לא הלוך חזור, כי אז אני מזיזה את המייקאפ שיש לי למטה, בתפיחות קלות, פותחת את כל החומר לאזור שאני רוצה. אני תמיד משלבת גם עם העין, גם עם הרקות. רוצה עוד קצת חומר, לוקחת מהיד. ולאחר שיש לי את כל הסומק באזור שאני רוצה, אני עוברת לקונסילר, קצת לטשטש ולחדד את העין. מניחה קונסילר בזווית החיצונית של העין, ומטשטשת עם אותה מברשת כלפי מעלה. ככה אני גם קצת מרככת את הסומק. ואז אני עוברת למוצר יבש, לסומק באבקה. אותו דבר, תינה את המברשת שלי בחומר, מורידה חומר על היד כדי שלא יצא לי גוש, גם בתפיחות עוברת על כל האזור ששמתי בו את הסומק הרטוב. אם אני אוהבת את התוצאה, מעולה. אם אני מרגישה שזה קצת חזק מדי, צבע חזק מדי, אני פשוט לוקחת פודרה שקופה, אבקתית, פודרה על פף, מורידה את הפודרה, דוחסת את הפודרה לתוך הפף בצורה אחידה, ככה יש לי פיזור אחיד של החומר, ובתפיחות קלות קצת מרככת את הצבע, את האזורים. זהו. מבטיחה לכם שאם תתחילו לשים סומק בצורה הזו, לעולם לא תיתקעו עם כתם צבע.